הכל? לא, קצת, יש שתי מנות. רק אנחנו נסדר פה קצת. בדרך כלל... בוא נקיים רק את המגרש, שיראו מה זה המגרש. כן, לא, בדרך כלל זה מלא, עכשיו הוא לא מלא, כי אנחנו אין טעם למלא כשאנחנו סוגרים. דיברתי בדקה ה-90. לא, אז אני אומר, זה יפה מאוד עם כל הקהל והכל. לא? עם כל האפקט, הלאה. אבל לא חשוב. שמח לכולם. רק שמח, ביי טוב, ביי. הלאה. אתה תעשה פירור, למה זה מתחיל להדליק לי פה איזה מנורה. הלאה, בואו נתחיל משחק ראשון. חימוס הולך? הכל הולך. קל, בינוני, כבד, מסיבי, אגרסיבי, מיליטנטי, בחיסון. בינוני. הלאה, לחצל, בינוני. קצת בינוני. אמרנו לבצבץ. לבצבץ, רוץ על הכל בלי פטרוזיליה רק. כן, עוד. הלאה, להמליח, לפלפל גם. לסלט נתפס. סלט נתפס. אבל הוא רוצה. הלאה, לתכן גם. לתכן. לחתר ולאטום. הלאה, לחמצץ, תופס. תופס. הכל לבצל גם. בכבוד. לפטרז אמרנו לא. לפטרז לו. מה בדרבי? בדרבי 1-0 הפועל. גול אחד הפועל. יפה, ניתן... אתה יכול לעשות לי איתום עליהם? איך? איתום, אתה יכול לעשות? כן, גם כתר או בלי כתר? זה קטר גם. זה כתר. אני מביא בקלאסה. יפה, אנחנו נציג לו שכאן נמצאת המנה הטובה ביותר ביקום. גם איפה שהוא שוהה בארצות הברית, רבים מכירים. איפה הוא שוהה? בוודאי, בברוקלין. בברוקלין, רבים מכירים. הלאה, יפה. אתה יכול להפריד לו את השיאנית. זאת השיאנית? שיאנית שיאנית בניו יורק, 12 ביצים. אולי אני מכיר אותה. הלאה, נצא למשחק השני, חימוס תופס. שני, לרוץ על הכל. קל, בינוני, כבד. כבד. הלאה, לחצל, כבד. מה תהיינה תוצאת הדרבי אחרי הריצה? זה 2-1 מכבי. וגם עם איתום וכתר. הלאה, רצים לאורך כל המגרש, כן? נכון. כולל פיטרול? כולל פיטרול. הלאה, ו-2-1 מכבי? 2-1 מכבי. עופר, שמח, מוטי. חג חג שמח, חג שמח. 2-1 מכבי, עתימה. עתימה וכתר. הלאה, וכתר עדיפות. יפה, מחר בלילה, לחץ כבד. נעשה את הפרק בית. לחץ כבד לאורך כל